שלום וערב טוב לכם, איצטדיון סמי עופר בחיפה, ברוכים הבאים למשחק המשחקים, הראשונה מול השנייה. מכבי תל אביב מתארחת אצל מכבי חיפה לקרב הגדול של ליגת הבורסה לניירות ערך, ואנחנו שמחים ונרגשים לקראת הדו-קרב הגדול הזה שמצפה לנו כאן באיצטדיון סמי עופר. חיכינו, חיכינו, וכנראה שנצטרך לחכות עוד. כי אם החבר'ה האלה נחכה עד שהם יסיימו לאסוף את הקונפטי, והם עוצפים מעבר לקו, משחק כזה יתחיל בעוד חודש אם יסיימו פה, אם נחכה שהם יסיימו לאסוף את הקונפטי. מועדון החיפאי כאן מסתובבים באי נוחות מסוימת. שוב, היום זה באמת עניין של אמצעי עידוד שאין בהם שום סכנה, אז גם הביקורת היא באמת לא כלפי הקהל, אלא לטפל בפינוי של דבר כזה, כמו שאתה אומר, בצורה הרבה יותר מהירה. בצד הירוק, ג'וש כהן. שכטר בנבדל, הדגל עולה, שכטר מבקיע, וכמו בכל שער שמופקץ, צריך לבדוק את זה בבר, נכון? אצילי, עוד כדור מסוכן, ופספוס גדול שם. של סבורית שלא הגיע אל הכדור, אבל מכבי תל אביב מאוד נוכחת ברחבה החיפאית. הנה החטיפה, זה מסוכן, זה יכול להיות 1-0 של מכבי תל אביב, וזה הולך פנימה! אבי ריקן הוא זה שמפקיע את השער הראשון בערב הזה, והריקוד הוא ריקוד צהוב כולו. איזה גול גדול! ואיזה הפקרות בהגנה של מכבי חיפה. סיינסבורי, כולם בנו על הניסיון שלו, מאבד את הכדור בשלומיאליות לשכטון. שחקני ההגנה של מכבי חיפה מפסידים לשחקני ההתקפה של מכבי תל אביב. כל תיקול, כל מאבק. שים לב איך סיינסבורי, שכבר הכדור אצלו ברגל, מאבד את זה לשכטר בשלומיאליות, לא שומר עם הגוף, וריקל בהצטרפות נהדרת מסיים עם רגל ימין, ממש כמו שעשה בדרבי. הנה אצילי, ברגל שמאל, לא מוצא את המסגרת. יונתן כהן מתוסכל שהאצילי לא מסר לו, אבל מאיפה שאצילי בעט, אפשר גם להבין אותו. המון של מכבי תל אביב, גם במאבקים, גם בתיקולים, הוא כל כך ברור. ואלה הדברים שמנצחים להם עד עכשיו את המשחק, את היתרון נותן להם בצורה חזיזה עכשיו. הנה ההזדמנות! וזה הולך החוצה! הכניסות האלה שדיברת עליהן מצידו של אשכנזי. שרדש. להצילי. הנה הוא מחזיר לו. וזאת הזדמנות למכבי תל אביב. וזה 2-0 למכבי תל אביב! אייל גולסה עם שער גדול. ככה משחקת אלופה אמיתית. איזו פתיחה למחצית השנייה. איזה כדורגל, באיזו קלות מכבי תל אביב מרגישה בסמי עופר הכי בבית שאפשר. ואיזה מהלך כדורגל, ומי כובש למכבי תל אביב היום? שני הקשרים 50-50 שלהם. הוא גם יודע לצלם, הנה, לא רק להפקיע. גולסה מצלם את המגרש נהדר היום, לא רק את החברים שלו, ההצטרפות שלו, התנועה שלו לתוך הרחבה, וכדור הרוחב של ג'רלדש מושלמת. הנה ההגבהה, הנה ההזדמנות, הכדור במשקוף, והנה הוא הולך פנימה, הנה הוא הולך פנימה, ניקיטה רוקביצה מכניע את טננבאום, ומכבי חיפה מתעוררת לחיים חדשים. 2-1, חצי שעה לשחק, שום דבר עוד לא נגמר כאן. רוקביצה עוד שעה, 11 שערים יש כבר לאוסטרלי של מכבי חיפה, ושוב הקהל מתעורר כאן. אז נראה עכשיו האם הקהל וההתלהבות יחזיר אותה לעניינים. והכדורגל, והכדורגל! איזה כדורגל! פילצחות! 2-2! מכבי חיפה עשה את זה תוך 2 דקות! 2 שערים! וואו! וואו! ועוד וואו! אמרנו שמכבי חיפה צריכה לעבור שחק עם שני חלוצים, ובלבול הלך על וילצחוט באגף, אז פעם אחת הוא משיג קרן ומזה נהיה הגול, ופעם שנייה הדריבל הזה של חזיזה שמטביע לפינה הרחוקה. תראה את הוולה אבל של וילצחוט, והוא הנה הדבר
כהן מהגרף. גלאזר טועל לנגיעת יד של שחקן מכבי חיפה, אני מניח שזה ייבדק. כדור ביד, לא רואה פה אפשרות אחרת. יש מצב הגיוני לחלוטין, שאתה צודק, שאליאני יצביע על הנקודה הלבנה, להחלטה דרמטית. אומר, פנדל. האם היתרון חוזר לאלופה, או שמכבי חיפה ממשיכה לעצור את זה? וכהן לוקח את הריבאונד ומפקיע. לא יאומן. בסוף יונתן ניצח את ג'וש. זה היה קשה, אבל ניצח. 3-2 למכבי תל אביב. וואו, איזה ערב מטורף. פנדל לא מספיק טוב, ג'וש כהן עוצר נהדר, אבל הכדור מגיע בדיוק. פנדל גרוע, כן. יונתן גרוע. אבל ג'וש כהן עדף את זה לאמצע. היה קשה לו לעדוף את זה הצידה, הוא כבר עבר את הכדור בזינוק. יונתן כהן אומר תודה לריבאונד, והוא עם שער שביעי העונה. האם חיפה תמחק את היתרון של מכבי תל אביב? פעם נוספת, אוואד, בחוצה, לקרן. הנה הדבעה, הנה הוולה, והנה 3-3! הנה 3-3! מוחמד אוואד! איזה גול! מגיעה ראשונה שלו, והוא מכניע את טננבאום בעוד שער מרהיב. תשמע, לאף קבוצה לא מגיע להפסיד משחק כזה. זה פשוט ערב שלא יכולה לצאת פה מפסידה. 3-3 מדהים. מי יכול להתפתח עם החילופים של בלבול? כל חילוף עשה פה שינוי, ומכבי חיפה, אני לא זוכר קבוצה שמפקיעה שני פולה מתוך שלושה שערים. הנה ירדן שועה, המומנטום ירוק, שועה עם הכדור. זה מסוכן! יואו, איזו החמצה של הוואד! לא יאומן, תשמע, הוא היה לבד משלושה מטר, הוא בעט את זה לעננים. עכשיו מקבל את הכדור ושולח קדימה את הצילי אופואדו לבד, והנה 4-3! הנה 4-3! יונתן כהן מנצח את המשחק הזה! מכבי תל אביב כובשת! לא יכול להיות יותר דרמטי מזה! יונתן כהן הוא הכוכב הגדול הבא של מכבי תל אביב! איביץ' מנצח את בלבול גם הערב. כמה דיברו על אצילי ויונתן כהן. אצילי ויונתן כהן. רגע אחד קסום של שניהם. גול של שני שחקנים גדולים. מכבי תל אביב רוצה גם להפקיע את החמישי. וזה ההזדמנות לעשות את זה! יונתן כהן מחמיץ מול שערק. לא יאומן. פשוט לא יאומן. את הדברים הקשים הם מפקיעים ואת הקלים הם מפספסים. זה היה חייב להיות 5-3. נגמר המשחק! מכבי תל אביב מנצחת את מכבי חיפה באחד המשחקים הגדולים שראינו. משחק שייכנס לפנתיאון של הכדורגל הישראלי. יונתן כהן עושה את זה בדקה ה-93, אבל כל האצטדיון עכשיו עומד על הרגליים ומריע לשתי הקבוצות.